שלום, ברוכים הבאים לעוד פרק של באופן אור דוד, וכן, חזרתי מהחופשה. סוף סוף אני יכול להקדיש זמן לערוץ, ורציתי לצלם משהו שלא לוקח לי הרבה זמן. משחק שהוא... טוב, זה לא ממש פשוט המשחק הזה, אבל זה משחק קצרצר, כי כל משחק הוא כמה דקות רק, אני חושב. משהו כמו 20 דקות, אני לא זוכר כמה, אני אבדוק עכשיו. וזהו ראוס, למי שלא מכיר, ראיתי את המשחק הזה מזמן בסטים, התעניינתי בו, אבל לא היה לי כסף לקנות, אז חיכיתי. אחרי זה ראיתי גם את המשחק שעשו עליו, איך קוראים לזה, ריוויו, Game Gems, עשה עליו ריוויו בערוץ של טופ גיק, למי שרוצה להסתכל, אני עושה להם קידום, לא באמת. בקיצור, זה משחק מאוד נחמד, מאוד כיף, לא ממש קל אם אתה רוצה להגיע להרבה זמן. בוא נראה, יש פה 30 דקות, 60 דקות, אוקיי, בוא נעשה 30 דקות. אני גם שיחקתי את המשחק הזה בספרדית, ככה שאולי יהיה לי טיפה קשה, כי עכשיו החלפתי אותו לאנגלית, ושיחקתי בו משהו כמו 8 שעות לפי סטים, וזה עד לפני יותר מחודש אפילו, אז אני מקווה שאני זוכר איך משחקים. נראה לי עם ספייס עוצרים את המשחק, אז, כי זה, את המשחק הזה צריך לעצור הרבה פעמים. בטח ייקח יותר מחצי שעה לסיים את הפרק זמן הזה, כי זה הולך לפי אירז, כאילו עידנים. לחצתי על זה. אוקיי, זה זה achievements, כדי לעבור שלב כנראה. אני לא זוכר את זה. Try achieve different developments or my growing power. Achieve two more developments to advance to the next level. Development knowledge. אוקיי, זה צריך שתיים לפחות כדי לעבור לשלב הבא. אני לא זוכר מה קורה כשעוברים עוד שלב. בוא נראה. Chosen people. Finish an era with only the village which has... only one village שיש לו 175 prosperity. אוקיי, זה לא אמור להיות יותר מדי בעיה. פשוט יוצר village אחד בזהו. Finish an era with a village which has... זה לפחות כאילו אחד. אוקיי, ננסה את זה ביחד עם זה. זה צריך שיהיה לו יותר מזה, לא כתוב אם רוצים שיהיה לו יותר מ-75 פרוספריטי. פרוספריטי זה רמת ה... אני לא זוכר את המילה בעברית. זה כמה... כרגע, חתולה רוצה להיכנס לחדר. אוקיי, החתולה נכנסה לחדר. כמו שאמרתי, פרוספריטי זה רמת כמה פורח, כמה טוב הולך לעיר. אני לא זוכר את המילה בעברית, אני לא יודע מה קורה לי. בקיצור, איך שאני התגעגעתי לדבר עברית. Finisher with the village has... בוא נלך... נעשה... בוא נראה מה זה. Finish an era with the village has... אוקיי. אוקיי, זה אמור להיות קל, כי אני צריך רק לעשות חמש אושנס מסביב לעיר. אוקיי, בוא ננסה את זה. בוא ננסה. יש עוד, אבל אני אנסה את האלה. הנה, הם מופיעים פה למעלה. בוא ננסה את השלישי דווקא. אוקיי, הנה, ספייס עצרתי, אני חושב שיקח לי שתי פרקים לעשות את העידן הזה. אני לא יודע, אם אתם רוצים לראות עוד פרקים של זה, אם מעניין אתכם המשחק, אם כיף לצפות בו, פשוט תיתנו לייק ואני אדע לעשות עוד פרקים. אם לא, אני אעשה את השלוש הקבועים שלי וזהו. וגם הייתי צריך להתחיל עוד סדרה חדשה, בגלל שאני מתגייס בקרוב. בוא נעשה את זה בינתיים. כן, מתגייס בעוד משהו כמו שבועיים. או אפילו פחות, נראה לי את הסרטון הזה, אני אעלה אחרי זה. אז כן, אפילו פחות משבועיים. ואני רוצה להכין סרטונים שיהיו לי. ואני מעדיף לצלם אותם לבד, כי אם אני מצלם עם מישהו, זה קצת בעיה לתזמן מתי מצלמים. ואם אין לי זמן לזה, אוקיי, בוא נעשה עיר מפורסט, אוקיי? אני פשוט, אם אני רוצה לעשות עיר, אני צריך ים ליד, אלא אם כן, זה עיר במדבר. אז אני עושה עיר ביער. אז צריך שיהיה מים. אוקיי, אז בוא נעשה... חמש אושנס, זה שתיים. אוקיי, לא כתוב בכל צד, אז אני יכול לעשות צד אחד שלוש וצד שני שתי אושנס. אני לא יודע אם כשהוא כותב לי אושן פאצ'ס הוא מתכוון לכל ריבוע כזה או לכל הריבועים ביחד. כאילו, אני לא יודע אם זה הפאץ'
או רק אחד כזה, זה פאץ'. אתם רואים שהוא טיפה יותר מואר כשאני עובר אז עם אחבר. אה, רגע. אה, פאץ' זה אחד. אוקיי. פרוספריטי, זה לא רק, אוקיי. שיש לו 200 פרוספריטי ב-5 אושן פאצ'ס, אוקיי, יש לו, סבבה. אז לא צריך, רגע, לא צריך ליצור עוד אחד כזה. נעיף אותו משם, נתחיל פה לעשות ביליץ' נחמד, נשים לו פירות פה. ביליץ', כדי שהוא יתחיל לפעול, צריך אוכל, אוקיי. אני חושב שאם, אני לא בטוח אם אני שם לו, מינרלס, כאילו מינרלים, זה גם יתחיל ליצור ויליץ', אני לא בטוח לגבי זה. הנה, אתם רואים? באים. אתם פה. אנשים מגיעים, אחרי שהם יגיעו לפה בטח. הופה. אוקיי. נוצר לי ויליץ'. מה שהם רוצים עכשיו. אני צריך להגיע ל... טוב, לכמות אוכל, אני אעלה להם את כמות האוכל ותכף הם יתחילו פרויקט. אז זה נשאיר לעוד מעט. בוא נראה. למי היה את הכוח ליצור חיים? לא. עכשיו, אם אני צר, אם אני שם, אתם רואים פה, הנה, סימביוזיס. סימביוזיס זה, אני חושב ששתי גופים עובדים ביחד כדי להשתפר, משהו כזה. אוקיי, זה עושה לי עוד 10 פרוט, כאילו במקום 5-15, אם הוא ליד עץ, דנדליון או סטרוברי, כאילו ליד העץ הזה אולי, לא אולי, ליד העץ הזה, או ליד עץ אחר שהוא לא נמצא פה. אז העץ הזה, אני צריך לשפר אותו לזה, אבל אני לא יכול לשפר אותו עדיין. אני אוכל לשפר אותו אם אני אשתמש בכוח המיוחד שלי. אני חושב שזה זה. כן, עם זה. אז אם אני עושה ככה, אני לא בטוח אם לעשות את זה. לא, אני אשתמש בסימביוסיס אחר של החיות. אם אני שם... לא אצלו. אם אני שם חיה... זה משחק די מסובך כזה, צריך לחשוב הרבה איך... מה שמים, מה לא שמים. אם אני שם פה חיות, בינתיים... אוקיי, בוא נעשה את האתגר הזה. ננסה לשפר כמה שיותר את הוויליג' הזה. אם אני שם להם עכשיו חיות, הוא יגיע לפה ישים. אני לא רוצה להגדיל פה עוד את הפורסט, כי העיר לא תגדל כל כך. כאילו, עד לפה זה מספיק, ואם אני אשים עוד, אז תבוא לפה עוד עיר, עוד כפר. ואני לא רוצה שיהיה לי את זה. הנה, הם התחילו פרויקט, אתם רואים? לא! למה דווקא פה? לא, נו, בזבזתי את הכוח עכשיו. טוב, הם התחילו פרויקט. אני בדיוק שמתי על זה את החיות, אבל זה ביטל לי את החיות. פרויקט הוא, אני חושב שהוא... מה הוא עושה בדיוק? אני לא זוכר מה הוא עושה בדיוק, אבל צריך... המטרה במשחק כאילו ש... כל פעם שיש פרויקט לעיר, אז שיוגדל, נגיד. אבל אם אני עוזר יותר מדי לעיר הזאת, יתחילו להיות רעים. כאילו מפונקים כאלה. ויכול להיות שהם יתקפו אותי, קרה לי פעם אחת, לא נעים. אז בוא נראה. בוא ניתן להם להתחיל, הם צריכים, בשביל הפרויקט... אוקיי. לא, אני לא רוצה... יש פה עוד מישהו שרוצה להקים עיר, ואני לא אתן לו מקום. או שאני אתן לו מקום ואני לא אעזור לו, זה יותר פשוט. בוא נעשה את זה. בוא נשים לו פה עיר מדברית. אוקיי, עכשיו... מחכה שזה יטען לי, ואני אשים את זה פה. בקיצור, בפרויקט הזה הם צריכים 10 אוכל ו... 5 אוכל ו... לא, פה זה... סליחה. 15 טכנולוגיה כאילו, ו-15 אוכל. בינתיים יש לי 5 אוכל, לא, 10 אוכל, כי גם זה מייצר אוכל. יש לי 5 אוכל... ו-10 טכנולוגיה. אז אני צריך עוד 5 טכנולוגיה. מה שיכול להביא לי טכנולוגיה, הצמחים האלה, נשים את זה פה, ואוכל יביא לי הסימביוזיס הזה. זה ישפר את זה פה. זה יוסיף לו 10, אז הנה 15.
אה, זה מפזר אותם, אוקיי, בסדר. עדיין יש לי 23 ו-25. כי זה לא באזור אחד, כאילו, זה כל ה... לכל רוחב פה. זה מייצר אוכל. אז עכשיו... אני עושה בין טוטוריאל כזה, בוא נגיד. כי אני גם מסביר תוך כדי שאני משחק. אז אם מישהו זה עוזר לו, שמח שעזרתי. בעצם בוא נשים פה... לא, זה בסדר. אם אני אשים פה, זה... יהיה פה עוד כפר. כי כפרים במדבר משתמשים הרבה בגולד. אוקיי, אז בוא נראה. הוא יגיע לפה בטח. והוא יקים כפר. הנה. אוקיי, אני לא אעזור להם כל כך, אני סתם עושה את זה כדי שהם לא יציקו לי אחרי זה שיש... לא קרה לי עדיין, אבל כתוב, ראיתם, היה כתוב שאם מישהו, יש מישהו שיכול להקים כפר, הוא מסתובב יותר מדי זמן, הוא יתחיל להתגנב לי לתוך כפרים קיימים. אני פשוט אתן לו כפר פה. אתן להם כפר, אבל אני לא אעזור להם כי אני רוצה... כתוב, one village, only one village, עם 175 prosperity. עכשיו, prosperity, כמה יש להם? רואים את זה פה, 28. צריך להוסיף להם. אז בוא נשים להם גם. אני לא רוצה לעזור להם יותר מדי. כי אם אני אעזור להם יותר מדי, הם יהיו מפונקים. צריך למצוא בדיוק את האיזון המושלם, וזה מאוד קשה. בוא נשים להם כאלה. זה נותן להם... נותן להם ריצ'נס. אני קורא לריצ'נס, זה גולד כזה. זה נותן להם... וולת, הם קוראים לזה פה. אני מושג מה הפירוש של זה. זה... כמה עשירים הם. אוקיי. פורסט, אוקיי, יופי. הם סיימו את הפרויקט, כל פעם שמסיימים פרויקט מופיע זה איך קוראים לזה? בעברית זה נקרא שגריר. אוקיי, שגריר. הוא שגריר כאילו מהאנשים למפלצות האלה, לענקים. ואם הוא, אני לוקח אותו, הוא עולה עליי, אתם רואים? זה עשה לי אנלוק למתקפה, לא מתקפה, אני קורא להם מתקפה, לכוח מיוחד נוסף. בוא נראה. הנה עוד פעם יש מישהו שרוצה להקים כפר, אני לא אעזור לו עדיין, אני אחכה עם זה. ופה הם יתחילו בטח פרויקט עוד מעט, פרויקט חדש. מה שכן, אני אף פעם לא הבנתי איך עושים שהם יתחילו פרויקט חדש. אני לא יודע אם זה אוטומטי עושה את זה, שאני צריך לעזור להם עם משהו. בוא ננסה בינתיים ליצור סימביוזיז נוסף, בוא נראה. סימביוזיז, איך שזה לא נקרא. בוא נראה. אם זה ליד בלוברי, זה נותן לי עוד אוכל. אבל מה שאני רוצה לעשות, זה לשפר את הזה, אז זה כבר לא יהיה בלוברי. לשפר, ו... הומבו! שופר, אוקיי, עכשיו אני יכול להפוך את זה לסטרוברי. אתם רואים? וכבר אין סימביוזיז, סימביוזיז לתרנגולות, כי זה רק אם זה נמצא ליד בלוברי, זה מייצר פלוס 3 אוכל. אז מה שאני אעשה, אני פשוט במקום התרנגולות אני אשים... למה? למה ככה? למה הסימן הזה? לא משנה, אני, אם אני אשים פה? נראה לי כי זה מוחק לי את זה, אוקיי. זה מייצר עוד אוכל אפילו. רואים 38, קודם היה לי 20 ומשהו. זה כי זה מייצר פלוס 10 פוד אם זה ליד זה. אוקיי? בזה... אוקיי, גם זה יש לו... זה, סטרוברי, הוא נותן לי, אני לא בטוח מה זה העין הזאת. בדקתי את זה פעם מזמן, כאילו מזמן, בימים האחרונים, הראשונים ששיחקתי בזה, אבל אני לא זוכר מה זה עכשיו, אז בואו נראה. בואו נמשיך, בואו נעזור להם טיפה אלה, לא הרבה, הנה התחילו פרויקט, הם צריכים. בואו נראה. Wealth, שזה כאילו עושר. אמרתי קודם, בטכנולוגיה, אוקיי, בשביל הגולד הזה, מה שאני יכול לעשות זה לבדוק מה הסימביוזיס של זה. אוקיי, זה כבר עושה סימביוזיס לבד, אם משתמשים ביותר מ-5 זהב. משתמשים ב-8, אתם רואים? 8 מתוך 15, ככה שזה כבר בסימביוזיס, זה מייצר, כנראה ברגיל זה מייצר 5. רגע, זה לא... כן, זה כן. לא, סליחה, טעות שלי. זה מפעיל את הסימביוזיז אם משתמשים ב-5, אבל הסימביוזיז עצמו הוא, אם הוא נמצא ליד סטון, אם הוא נמצא ליד עוד קוורץ, שזה זה,
אז הוא מייצר אותה. אז בוא נשים לעוד קוורץ, וזה הסימביוזיס. והסימביוזיס מופעל לא רק אם יש ליד קוורץ, אלא גם אם משתמשים בחמש שזה. אתם רואים? 46. הוא גדל בהרבה. גם זה עשה סימביוזיס, כי זה גם ליד קוורץ, וגם באותו עיר, שמשתמשים ביותר מחמש. אני לא בטוח, אולי קצת בלבלתי אתכם. אבל מבינים את זה עם הזמן, ככה. אם אתם מכריחים את עצמכם לשחק, מבינים את זה בסוף. אוי, טלפון, רגע, אני עוצר את זה. אוקיי, חזרתי. אנחנו נמשיך. בוא נראה איפה היינו. אוקיי, אוקיי. אני צריך 10, לא, 10? כמה זה היה? 15 זה, יש כבר. 15 טכנולוגיה. יש להם? אני רוצה שאלה יתחילו פרויקט חדש. אני לא זוכר איך עושים את זה. או, הם הרחיבו את העיר, אתם רואים? קודם זה היה עד לפה. וגם פה הם הרחיבו. אז מה שנעשה, אפשר לשים פה עוד משהו. בוא נשים להם, בוא נראה מה סימביוזיס של זה. פה אין מה, שום דבר. משצרים 2 אושר, אם זה ליד מינרל. מינרל, כאילו. אז בוא נשים להם מינרל. בוא נשים להם. את זה. כי אין להם כמעט אושר, אני קורא לזה, בכפר הזה. ואם אני אצטרך אחרי זה אושר, לא יהיה לי. טוב, באיזשהו שלב אנחנו נתחיל להוריד דברים שכבר קיימים ולשים חדשים. טוב, ובינתיים, איך שהכל מתקדם. או, יופי, הם סיימו את הפרויקט. קיבלתי עוד שגריר. בוא נראה אם אפשר. נראה לי אי אפשר לשים שתיים על אותו זה, כן. עד שלא לכולם יהיה אחד, אי אפשר שתיים. אז בוא נראה. נשים לא. טוב, זה גם משהו שצריך לדעת מתי לשים לכל אחד, אז אתם צריכים לבדוק מה אתם צריכים מהכוחות שלו, ולפי זה מה אתם רוצים לעשות לו אנלוק. אם אתם עוברים על זה עם העכבר, אתם רואים למטה, יש חץ כזה עם פלוס למעלה, זה מראה לאיזה כוח הוא יעשה אנלוק. ואם אתם פשוט... תחזור לפה. אם אתם פשוט עוברים על זה, כתוב אם שהוא עושה אנלוק רק עם שגריר, מסוואמפ, אז צריך ליצור כפר בסוואמפ. אוקיי, ו... הופה, זה עשה סימביוזיס. יש לנו עוד עושר, רואים היה 8, כמה היה? יופי. ופה למטה, אתם רואים, כתוב, נגיד, הצמח הזה, הוא מייצר אוכל, פה 8, וזה 15, כתוב למטה קיצר. וזה נגיד, הוא מייצר גם עושר. לא, הוא מייצר עושר, לא גם. אבל הוא מייצר לכל הכיוונים. אם אני לא טועה. או שזה החיה. לא, זה החיה בעצם. רגע? כן, זה החיה. חיות בדרך כלל, כאילו בגלל שהן מסתובבות באזור, הן מוסיפות... עושר לפאצ'ים ליד. פאצ'ים אני קורא לו בגלל שזה פאצ'. אתם רואים כתוב פאצ'. ואני רוצה שיתחילו פרויקט חדש, נו כבר. מה עוד? כמה פרוספריטי יש להם? 85, אוקיי, אני צריך קצת פחות מ-100. 90 אני צריך. אני רוצה שיתחילו פרויקט ואז אני יודע מה לתת להם בדיוק. אפשר להיות סתם ייתן להם דברים? אני לא יודע. במשחק הזה זה לא משחק שאתם אמורים לחכות כמו שאני עושה עכשיו. זה יותר משחק שאתם צריכים לעצור, לעשות משהו, לראות איך זה הולך, כאילו לראות איך הם עושים את זה, ולעצור עוד פעם, ואז עוד פעם לשים להם דברים, ככה כל הזמן, צריך כל הזמן לעשות דברים. אני עכשיו עושה ככה כי אני פשוט מדגים לכם על הדרך עושה את ה-achievement, אם אני אצליח, לא בטוח שאני אצליח בכלל. בואו ניצור עוד כפר, סוואמפ, סתם כזה שתראו, נעשה אותו פה. זה חייב להיות ליד מים. ולגבי החופשה שלי, למי שישאל בתגובות, אני מניח, היה כיף, היה סבבה, ביקרתי משפחה, לא השתממתי, היה כיף. ועכשיו אני פה, ואני רוצה לצלם הרבה סרטונים, שיהיה לי לפחות, לא יודע, לכמה ימים כשאני אהיה בצבא, או לכמה שבועות, אני לא יודע לכמה זה יספיק,
דני יעבוד בשבילי פה, הוא יעלה את הסרטונים. טוב. אני חושב שאפשר ללחוץ פה ולראות מה הם רוצים. לא. היה משהו כזה, אני לא זוכר. טוב, פה כתוב רמת... טוב, לזה נגיע אחרי זה, אם נגיע לזה. רמת הסכנה. בינתיים אין להם זה. שזה ה... איך קוראים לזה? כאילו, רמת הפינוק שלהם, אני קורא לזה. אני אקרא לזה. אם רמת הפינוק, כאילו, אתם רואים, זה הכל ב... לא יודע, זה כחול כזה. אני עבר צבעים. אם זה הכל בצבע הזה, אז זה אומר שאין להם. אם מתחיל להופיע פה אחד אדום כזה, בכועס, זה אומר שהוא... מתחילים להיות זה. מתחילים להיות... איך קוראים לזה? מפונקים. עכשיו פה, בכפר, בסוואמפ, הם צריכים טכנולוגיה. אז מה שנעשה, נשים טכנולוגיה פה, ויבוא מישהו ביקין כפר. הוא קסום. אוקיי. אתה צריך לבוא מישהו? איפה הוא? הנה הוא... רואים הוא בא? נקים את הכפר שלו. אוקיי. אני רוצה להביא לאלי עוד דברים. או, הם הרחיבו עוד את הזה. יופי, מה אני יכול? בוא נראה. בוא נשים פה עוד... עוד אוכל, בוא ניתן להם. בוא נשים להם פה עוד אוכל, כי זה יעשה... זה ייצור עוד... איך קוראים לזה? עוד עוד סימביוזיס, זה מה שאני מילה קשה לזכור. טוב, זה רגע, אם אני חושב שאם אני משפר את זה ככה זה לא יעשה סימביוזיס, אבל זה יוסיף לו עוד אוכל. נוראים במקום 5-8, ואז אני יכול לשפר את זה לזה שמייצר 9. אם יש לו חיה ליד, הוא מייצר עוד פלוס 8 אוכל ב-2 נאצ'ורה. אני לא זוכר מה זה הנאצ'ורה הזה. או הנה. נאצ'ורה כאן זה create great bonuses. אוקיי, זה כאילו נותן להם בונוסים. אוקיי. develop humans differently. למה locked? אולי אני צריך להוסיף לזה משהו? אולי אם אני עושה ככה? לא? טוב. טוב, אז זה מייצר עוד אוכל. נראה לי אני ארוס את זה אחרי זה, כי זה סתם, זה לא עושה סימביוזיס עם שום דבר. בוא נשים לו חיה ליד. איפה זה שמייצר חיות? ישים לי פה חיה, זה יעשה סימביוזיז עם העצים פה ליד. משחק קשה, אני חייב להגיד. מאוד רפטיטיבי לפעמים, אבל... משחק כיף. ממליץ לכם לקנות. קניתי אותו ב-G2A, נראה לי הוא עדיין נמצא שם. יותר זול מסטים אם מישהו רוצה. בפרוספריטי 104, אוקיי. זה 104, להם יש 66. בהזמן שנשאר הוא 20 דקות, אוקיי, סבבה. אני גם עוצר הרבה, אז אתם רואים, זה לא ממשיך לספור. צריך להשתמש הרבה לעצור במשחק הזה. אז בואו נראה, מה שנעשה... בואו נשים להם עוד טכנולוגיה. לא, בעצם היה פה כבר, נו באמת. מה? אוי לא, נוצר עוד ויליג'. איפה? אוי, פה, לא, זה לא טוב. הם לוקחים מקום מהזה, רגע, בוא נהרוס אותה. עכשיו אתם תראו איך הורסים ויליג'. מה שאני עושה, זה פשוט... אני עושה הרקווייק, אני חושב. ועושה על זה. או, באלה התחילו פרויקט, יופי, מצוין. מה הם צריכים? 80 פוד, וואו, 80. אז רגע, בואו קודם נהרוס פה. נהרוס. אוקיי, המטרה במשחק זה... יופי, נהרס. המטרה במשחק זה להגיע לכמה ש... אני חושב שהעיר תשתפר כמה שיותר, הערים.
עד שיגמר העידן הזה, כאילו. כי אחרי זה הם הולכים לישון, כאילו, במתעוררים מחדש, והכל, כל זה לא נמצא כבר. ויש את ה-achievements בעיקרון. אז תעשו את ה-achievements. ועכשיו, יופי, נעלם הוויליץ' הזה. בוא נראה. רגע, צריך להתעטש. אוקיי, זהו. עצרתי את זה. בוא נראה. הם צריכים 80 אוכל. איך אני בדיוק אתן להם 80 אוכל? אם היו מרחיבים טיפה יותר את את העיר, הייתי שם להם דגים. טוב, בוא נראה. מה צריכים? טכנולוגיה, אז זאת אומרת שאת העושר הזה הם לא צריכים, אז בוא נהרוס אותו. בוא נשים במקום זה, נשים פה חיה. ונשפר אותה. אני חושב שאני יכול לשפר אותה. Right the plant, זה רק לצמחים. זה לצמחים. זה אין לו כלום, עדיין. אני חושב שאם אתה עובר לשלב הבא, אתה יכול להתחיל עם אלה כבר מוכנים. יש להם גם שרקאץ, אם אתם רואים זה R, זה S וזה D. אני פשוט לא משתמש בזה, כי אני לא רגיל לזה. אוקיי, בוא ניצור חיות. אוקיי, נצרו חיות. אוקיי, אז לא, בוא נש... אי אפשר לשפר אותה. אני צריך את ה... מה זה? צריך זה, אני חושב שזה אצל אחד מאלה. אז אולי זה לא הרעיון הכי טוב. אולי נתן להם עוד אוכל. אני צריך משהו שמייצר גם אוכל וגם טכנולוגיה, כי גם טכנולוגיה הם צריכים. הם צריכים 40 טכנולוגיה. יש לי 39, אוקיי. טכנולוגיה זה לא בעיה. תכף נשפר את הטכנולוגיה. מה שאני צריך זה אוכל. אז בוא נשים פה צמח. עם צמח. עכשיו, את הצמח הזה אני... לא, בעצם אני לא אשפר. בוא נשים פה משהו שמייצר יותר טכנולוגיה. כמו זה. עכשיו, נחכה שאני אוכל לשים עוד צמחים פה ופה. ואני אשפר אותם. אוקיי. אוקיי, זה, יש לי מספיק טכנולוגיה. אני צריך עוד 20 אוכל. אני חושב שאני אשיג את זה פה. אני רק צריך לחכות שזה ייתן. ופה הם התחילו פרויקט. אוקיי, בוא נעזור להם טיפה. לא יותר מדי. בוא ניתן להם עוד טכנולוגיה פה. כן, כן. אוקיי. אוקיי, פה הייתי. אני מחכה ש... אוקיי, זה מוכן, יופי. עכשיו אני אשים את זה פה. ואני אשפר את זה. לזה. ועכשיו זה עושה סימביוזיז עם זה. לא, בעצם זה עושה סימביוזיז עם זה. וגם זה עושה עם זה, סבבה. אז אולי הייתי צריך לעשות את זה הפוך. כאילו זה באמצע, וזה בצדדים. זה יותר חכם. בוא ננסה את זה. יהיה לי פחות אוכל, אבל בסופו של דבר זה ישתלם. ועכשיו אני אעשה את זה כאן. עכשיו זה יעשה סימביוזיז. אוקיי, יופי. יש לנו 73. ופה אני צריך לשים עוד, עוד צמחים. אבל זה עוד מעט. עכשיו. אוקיי, קיבלתי עוד צ'אלנג' ואני לא יודע מה הוא. משהו פה, אוקיי. הם התחילו פרויקט חדש, אוקיי, סבבה. זה, אני לא הולך לעזור להם בינתיים, אני עם אלה. בעיקר אלה. שיש להם 116 פרוספריטי. אני חושב שאני נגיע ל-170, בכמה זה היה? 175? אני חושב שנגיע, אבל בפרק הבא. אני רק רוצה לשים פה את הצמח הזה. עכשיו הצמח הזה יעשה סימביוזיז עם הצמח ליד ויש לי 88 אוכל! וואו! אוקיי, יש לי את מה שאני צריך.
רואים 55 כבר מתוך 40, זה כבר V. אבל אני צריך לנצח מלחמה, אוקיי. אוי, איך אני אמור להתחיל מלחמה? אולי ניתן להם להתחיל, כאילו יש להם כבר, אתם רואים? יש להם שתיים כאלה חייכנים אדומים. אולי אני פשוט אתן להם שיהיו מפונקים. ואז הם יתחילו מלחמה לבד. אז בוא נעלה להם את רמת הפינוק. בוא ניתן להם עוד דברים. בוא נשים להם פה במקום תרנגולות. די נו, עוד פעם אלה? בוא נהרוס אותה שוב. בוא נשים פה. משהו שיעשה סימביוזיס, את הצמח הזה. כן, הנה, גרידי, רמת הגרידי. אתם רואים, הוא עלה לשלוש. אז אני חכה שימשיך לעלות, ואז הם יתחילו מלחמה. אני צריך שהם ינצחו, כדי שזה יסיים את הפרויקט. או שהייתי יכולתי לתת פשוט לכפר אחר לתקוף. אני לא יודע איך מתחילים מלחמה כל כך. הנה, מדברים פה על מלחמה, אני חושב. כן, נראה לי. יכול לך להם? צריכים עוד טכנולוגיה. בוא ניתן להם עוד טכנולוגיה. מה עושה סימביוזיס הדבר הזה? אולי יכלתי להשאיר פה את הכפר, הם היו תוקפים אותו כבר. טוב, לא משנה, שיתקפו כפר אחר. אוקיי, אם יש לו מינרל לאן. אז בוא נשים פה את זה, כי זה גם מייצר טכנולוגיה, וזה גם יפעיל את הסימביוזיס של הצמח ליד. פה אני אמשיך להביא להם דברים איכשהו. אני צריך שהם ירחיב עוד טיפה את ה... בוא אני ארחיב את הטיפה. לא, בעצם זה לא ככה. ככה. אני מרחיב טיפה את ה... את היער. אם אני יכול בכלל. לא, אי אפשר. טוב. לא, בוא נעשה את זה. לא יודע מה זה. בוא נעשה את זה על אחד הצמחים, כי זה משפר אותם. זה עושה שייתנו יותר אוכל, אני חושב. בוא נראה, הם נותנים 19 עכשיו, ואחרי זה... לא, לא, אופס. אוקיי, הייתי צריך קודם לשים את זה, ואז את הצמח מעל. רגע, אם אני אשים עכשיו ככה. עכשיו זה נותן 19. עדיין 19. טוב, לא מבין בדיוק במה זה עזר. בוא ניתן להם את זה, אבל לא נשפר אותם, כי זה רק יוסיף להם שיתנו עוד אוכל. אתם רואים במקום 19, זה אמור לעלות, הנה 24. אני לא אלחץ פה, אני פשוט... אם רק עושים את הדבר הזה ולא משפרים אותו, הוא רק מעלה את רמת האוכל שהוא מייצר. ואני רוצה שאלה כבר יתקפו, ושינצחו גם. אין להם מספיק זה. יש להם, אוקיי. אלה יסיימו את הפרויקט עכשיו, ואני אסיים את הפרק עכשיו. ואני מקווה שאהבתם, אמרתי, אם אתם רוצים לראות עוד פרקים של זה, אז תתנו לייק. היו בטח 3 פרקים התחלתיים. ואם אתם רוצים עוד פרקים אחרי זה, תזכרו לייק בכל סרטון של הסדרה הזאת, וככה אני אדע שאתם רוצים את זה. אם לא, אני לא אמשיך את הסדרה. וזהו, יאללה, אני מקווה שאהבתם. תנו לייק כמו אם אתם רוצים. לייק בפייסבוק, פולו בטוויץ', פולו בטוויטר. ויאללה, נתראה בפרק הבא של בוף, להתראות.